תרגילי חימום בישיבה לפני תרגילי העיניים. תמיד לפני תרגילי העיניים כדאי מעט להניע את עצמנו, יד ימין לאחור, יד שמאל על המותן, לשלב אותם מאחורי הגב, ואחר כך נחליף ידיים. נחזור על התנועה שוב, ושימו לב כבר בפעם השנייה מגיעים רחוק יותר. ידיים על הכתפיים, נצייר מעגלים גדולים ושלמים. אלה תרגילי חימום שאפשר לעשות בכל הזדמנות, גם ללא שום קשר לתרגילי העיניים. מרימים את הראש ומורידים לחוליות הצוואר והעורף, להרים, להוריד, מסתכלים ימינה ושמאלה. ימינה ושמאלה, ועוד פעם אחת, סיבוב גדול ושלם של הראש לכיוון אחד, לכיוון שני, יד ימין על כתף שמאל, יד שמאל דוחפת מרפק ימין, עיסוי קל של השכמות, כך גם בצד השני, יד שמאל על כתף ימין. זה היה ממש על קצה המזלג כמה תרגילי חימום. עכשיו תרגילי העיניים. אצבע על האף. מרכזים את המבט לאף, מה שאומרים כסוקר, נושפים ומשחררים. אצבע בין הגבות, מסתכלים למקום שנקרא העין השלישית. להסתכל כלפי מעלה וכלפי מטה. 3 פעמים. ימינה ושמאלה, ימינה ושמאלה. לעצום עיניים ולנוח. לצייר מעגל ולעקוב אחריו עם מבט העין. ועכשיו אותה תנועה עם היד השנייה. התרגיל הזה טוב גם לעיניים וגם ליד. עוד מעגל גדול. לנוח. בין תנוחה לתנוחה, מנוחה. מסתכלים על כף היד מקרוב, רחוק ורחוק יותר. 2, רחוק יותר כאשר מורידים את היד, מסתכלים על הנוף שלפנינו. וככה עם היד השנייה, קרוב, רחוק, רחוק יותר. עוצמים עין אחת. רק עם עין אחת. לפעמים אומרים שיש לאדם עין עצלנית. אם הוא יתרגל יום יום, אולי היא תפסיק להיות עצלנית. חשוב מאוד אם אנחנו לפני מחשב או לפני טלוויזיה וצופים יותר מרבע שעה, להסתכל מעט ימינה, שמאלה, קדימה ואחורה, כדי שהמבט שלנו לא יהיה קבוע על נקודה אחת לזמן ארוך. עכשיו הידיים בזווית של 45 מעלות, מסתכלים פעם אחת לתוך כף יד ימין ופעם שנייה לתוך כף יד שמאל לסירוגין. כך מרחיבים את שדה הראייה. ועכשיו לצד השני, כן, מה שאנחנו רואים כאן שילוב של כמה שיטות לשימור ושיפור הראייה. ימינה ושמאלה, לעצום עיניים ולנוח. ושוב נחזור על התנועה. צד אחד. עד המקסימום. עכשיו בחרנו נקודה מרכזית ואנחנו מסתכלים על הספרות, ספרות השעון. בכל פעם חוזרים למרכז השעון. לשים לב האם יש ספרות שקשה לנו להגיע אליהם. כן, זה היה השעון. נשפשף יד ביד, נניח על העיניים, ניתן לעיניים שלנו מנוחה.
ועכשיו אנחנו כותבים מ-1 עד 10 עם העיניים, וגם משתפים את חוליות הצוואר והעורף. אחרי זה, תנועת הצוואר שלנו תהיה משוחררת בהרבה. ספרות גדולות. 8, 9 ו10.